בעבר עשיתי כמה סרטונים על קואליה, ומאוד אהבתי את הקטע הזה של קואליה, העובדה והאפשרות שאפשר לצאת לשטח עם איזה משהו קטן כזה, שלא שוקל הרבה, ולעשות קפה, להרתיח מים, להכין מרק בשטח. אבל אני כבר לא חסיד של קואליה, מכיוון שמצאתי את הדבר הבא שאני הולך להראות לכם. מה שאתם רואים זה גזייה מאוד מאוד קטנה, שאפשר להכין ממנה ערכת קפה ששוקלת 317 גרם. אבל מה שיפה בזה, לא רק שזה שוקל רק 317 גרם, אלא שאפשר להרתיח בזה מים הרבה פעמים. לא כמו קהליה, אפשר להרתיח כמויות גדולות יותר של מים, אפשר לצאת לטיולים ארוכים בלי לדאוג שיגמר פתאום הכהל. ומכיוון שזה גם יותר מהיר, גם יותר פעמים אפשר להרתיח וגם לא שוקל, אז כרגע קשה לי למצוא איזושהי סיבה שלא לקחת את הדבר הזה ולקחת קואליה במקומו. זאת ערכת הקפה הכי קלה שאפשר לעשות. עכשיו, אני משתמש בווידאו פה, אני מראה לכם שאני משתמש בקוס של 550 מיליליטר, קוס טיטניום, אבל אני שדרגתי את זה, וכיום כבר בערכה החדשה, שאולי בהזדמנות אחרת אני אראה לכם, שדרגתי את זה לקוס של 700 מיליליטר, 750 מיליליטר, סליחה, וזה גודל יותר טוב, כמות יותר גדולה, ואני ממליץ לכם, אם אין לכם כבר, אז הייתי ממליץ לכם לקנות קוס טיטניום של 750 ולא של 550. אז זהו, בואו נראה לכם ככה את השימוש בזה, אז בואו נתחיל. יש לי כאן את הגזייה, עכשיו את זה. אוקיי. אני ממשיך הלאה. יש לי את הדבר הנחמד הזה. זה מכל גז שקניתי אותו בחנות שנקראת אלפין סטאר או משהו כזה. אני אשים את הקישור למטה. אני חושב שהם היחידים שמביאים את זה פה לארץ. אז אם אתם רוצים להשיג את זה, זה עולה 29 שקל. יש פה די הרבה גז, לא שוקל כלום, אני מעריך 150, אולי 200 גרם, אבל יותר טוב מקואליה, בגלל שיש פה הרבה מאוד פעמים שאפשר לחמם, וגם כמובן שזה מתחמם מהר יותר. אני פותח את זה, בודק לפני זה שאני מכניס שהגזייה סגורה, השסתום שלה פה, שכאן, בודק שזה סגור, מתחיל להבריג. אוקיי. זה במקום. זהו, עכשיו תרשו לי פשוט לעשות את זה בשתי ידיים, אני ידליק את הגז, ישים מים, ישים תה, יש לי פה תה וסוכר. יאללה, בואו נכין תה. אוקיי, הנה הגזייה כבר דלקת. זהו, זה בדרך. מה עוד אני יכול לומר על זה? רק אני יכול לומר שזה נחמד מאוד שדבר כזה נכנס בקלילות בתיק ומאפשר בכל רגע להכין קוסטי איפה שלא נמצאים. זהו, תודה לכם על הצפייה ונתראה בווידאו הבא.